הוא נולד בטבריה וגדל במושב פוריה בצפון, בנם של דוד וחנה. בילדותו גדל בבית דתי ציוני, היה מדריך בבני עקיבא, אבל בגיל 14 גיבש זהות משלו. החלום שלו היה להיות הרמטכ"ל המרוקאי הראשון, אבל פציעה בברך גרמה לו להמציא את עצמו מחדש. הוא סופר, יוצא התוכנית האח הגדול, הוא מרצה באקדמיה. ערב טוב, אסיף אלקיים, מה נשמע? ערב טוב. רוב הזמן בסדר. רוב הזמן בסדר? רוב הזמן בסדר. מתי לא? אין זמנים שלא בסדר, אבל יש רגעים שאתה אומר עצמך, מה קדימה, מה הלאה, ואז אני נכנס למחשבות וזה. אז רוב הזמן אני בסדר. כן, המחשבות האלה, משהו. יכולנו להוריד אותנו למטה, נכון. זה בטיש. אבל אם אני מסתכלת עליך, סופר, גיל 29, רזומה, שלושה ספרים, הנה, יושבים לנו כאן על השולחן, שלושה ספרים מצליחים. מאוד מרגש, חי את החלום. את האמת שכן, זה שפעם כתבתי בספר השני, כתבתי שאני חי את החלום והוא לא כזה יפה, וכנראה זה לא החלום שלי, אני חי חלום של מישהו אחר. והיום משהו כמו שלוש שנים אחרי, אני לגמרי אסיר תודה, קם בבוקר ואומר, תודה שאני חי את החלום שלי סוף סוף. עכשיו אתה מרגיש שאתה חי אותו? כן, חי משמעית. ואם אנחנו מדברים רגע על הכתיבה, מתי בעצם הבנת שיש לך כישרון כתיבה? את זה אף פעם לא הבנתי, אבל מתי התחלתי לכתוב? הייתי בצבא, מפקד בגולני, ונפצעתי והגעתי לחיל החינוך איכשהו, ופיקלתי הנוער בסיכון. הייתי הבן היחיד בכל הבסיס, אין בנים בעצם במפקדי הנוער בסיכון, ופיקלתי על בנות, ולא הייתי מסוגל לומר להן כמה אני... יכול להגיד משהו אחר? בטח. נוער בסיכוי. נוער בסיכוי. תודה. אני מקבל. שזה המון שמות, אבל כן, נוער בסיכוי תבוא תרפה, אני מסכים. אומרים את זה לי, אני הבטחתי שאני לעולם לא חושב שיגיד, נוער בסיכוי. נוער בסיכוי לגמרי, אני מקבל את זה. יאללה. לפני השחרור כתבתי להן מכתב שנקרא להיות, שאמור לומר להם, טוב, תשמעו, בסדר, אני ציני, אני ילד ארס מדבריה שלא מסוגל לומר לכם כמה, אני מעריך אתכן, אבל אני מאוד מעריך. והמכתב הזה היה אמור להעביר את המסר של מה זה לבחור להיות. להיות קיים, בכל מקום שאני מגיע אליו, ולמתן לוחם, מפקד, ג'ובניק, חיל החינוך, whatever. והוא נורא התפרסם, והגיע לבה"ד 1 ולרמטכ"ל, ועשה המון המון בז, ואז תהיתי, אולי כן יש לי משמעות חדשה בחיים. באותו זמן אני בדיוק משתחרר מהצבא, אחרי שאני 8 שנים על מדים, וכאילו... וואו. מה זה? איפה אתם חיים? מה זה העולם הזה? לא הכרתי אותו. ושם לראשונה זה קרה. ומשם זה המשיך לפייסבוק. אבל היום שאתה... אתה כבר מבין שיש לך כישרון מטורף לכתיבה? כישרון זה דבר אינדיבידואלי. ומעבר לזה, אני חושב שהוא מאוד יחסי. זאת אומרת, השבוע בדיוק מישהי, כי הקיאת המשפט הזה שכתבתי פעם, שאמרתי שכישרון הוא דבר יחסי, ואדם מוכשר לא יכול לקרוא לעצמו מוכשר עד שאחרים לא משקפים לו את זה. והמון המון אמנים יחלקו עליי עם זה, אבל ככה אני חושב. אני חושב שהכישרון או היכולת ליצור זו זה נגזרת של קהל. ואדם שהוא מצייר ציורים מדהימים ושובי לב, אבל אף אחד לא רואה אותם. אבל זה לא נכון, כי וואי, זה ממש... הרבה לא מסכים איתך. זה העץ ביער, שאם עץ ביער... בדיוק זה. אז שידע לך שבעל הסולם מסכים איתך, אגב, שהוא אומר שאם אף אחד לא ראה, אז העץ לא נפל. אז נכון, זו שאלה פילוסופית מאוד ידועה, אם עץ נפל ביער, האם הוא נפל? ואם אתה יוצר מוכשר שלא משפיע על אף אדם בעולם, האם אתה יוצר? זו שאלה. אני, לא במובן האידיאולוגי, כן, אלא כיוצר, רוצה להאמין שכל עוד יש לי קהל שמשקף לי, שאני משפיע ונוגע ומשנה משהו בעולם, מותר לעצמי לקרוא לעצמי יוצר או סופר או להרגיש כזה. ואם לא, אז אני כותב למגירה, אני כותב יומן. כן, אבל אם ניקח את ואן גוך, בסקיאט, מלא אמנים שהתפרסמו רק אחרי מותם, אז מה? הם התפרסמו רק אחרי מותם. כשהם התפרסמו, בעצם הם קיבלו את המשפן כזו. אז עד אז הם לא היו מוכשרים. כן, זו שאלה פילוסופית. כן, כן. המון חולקים עליה, אבל כן. זו שאלה, דיון. גדלת בבית דתי, חניך, בני עקיבא. מה אתה זוכר מהתקופה הזאת? וואו. טוב, בני עקיבא זה החיים עצמם. לא, באמת, אני מאוד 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 מעריך את הכיפה הסרוגה ככלל, גם את דרך החינוך שהם מצאו להם. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על העולם החרדי, אז הוא לקח את התורה והמצוות, מגדר אותם, עשה איזושהי חומה סביבם, ובעצם יצר בועה כלשהי, יש כמובן המון זרמים והמון דברים, אבל ככלל, הם ביחס לכיפה הסרוגה מאוד בועתיים. הכיפה הסרוגה, בכל בחוויה שלי, באו ואמרו, עם ישראל, תורת ישראל וארץ ישראל שווים בעינינו, וההשקעה צריכה להיות שווה. וגם במחיר של טיפה... שמלא נופלים מהדרך. נכון, גם במחיר הזה. אבל אני חושב שזה... מחיר גבוה. זה מחיר גבוה מאוד. אני דוגמה חיה לזה. בוודאי. חד משמעית. אתה אמרת.
כן, אבל אני לא תינוק שנשבע, ואני חושב שהיום כשאני יוצא לעולם, כאושיית אינסטגרם, כאדם מפורסם שנערים נושאים אליו עיניים, ואני מגיע עם הערכים שרכשתי בכיפה הסרוגה, אז בלי זה ניצחון אדיר לכיפה הסרוגה. ניצחון אדיר לחינוך שגידל אותי. וניצחון אדיר לי, שאני מצליח גם לראות את זה ולהרגיש, וגם שיהיה חשוב לי להיות שונה בשיח הישראלי. אז זו דוגמה לאיך הכיפה הסרוגה מייצאת, בין אם עם כיפה על הראש ובין אם לא, אנשים ש... הכיפה זה לא העניין, אני חושב שהלב זה העניין. נכון. אנשים שבעיניי מנהלים שיח אחר עם החברה הישראלית. זה בטוח. ובתוך הגישה הזו, יש בי אפילו הערצה לדרכו של הרב קוק, ואני מדבר על זה המון. אני מגיע לרעיונות ואני נדהם לגלות שהציבור הישראלי לא מכיר את ההבדל בין מה זו כיפה סרוגה למה זו כיפה שחורה. נכון. שבעיניי זה, את יודעת... זה עולמות. אני אומר משהו קצת קשה, אבל דת אחרת בעיניי. אני חווה את החרדיות כדת אחרת. ואני צריך להתחשבת ולהסביר. ואז אני יושב בפריים טיים ומנהל שיח על הרב קוק, ועל משחקי כדורגל בשבת, שהוא בא ורקד מחוץ לאצטדיונים, ועל רבי נחמן ועל החסידות. זה שיח שאף אחד לא מנהל במיינסטרים הישראלי. או נערים חילוניים לחלוטין שיושבים ומתחילים לנהל איתי שיח על הרב קוק. זה נהדר בעיניי. מקסים. איך היחס שלך היום עם השם? כתבתי לאחרונה שיש לי לאחרונה שיחות נורא טובות עם אלוהים, ונראה לי שגם הוא קצת בודד לאחרונה. אני לא יודע. זו סקאלה מאוד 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 דינמית, ואני יכול לשמוע שירים של ישי ריבו וליטרלי לפקוט. ובאח הגדול השמיעו לי שיר של שולי רנד ואמיר דדון, שהוא עושה כולו בעולם האמוני, ואומרים במרוקאית, גישדרתי, זה לא לפקוט, זה להתייפח, והתפרקתי שם בשירותים, וכולם באו אליי. אז רק מעיד כמה הדבר הזה נוגע לי בנפש. מנגד, אני רואה המון מקומות שבהם אני שומע שיח אמוני, בין אם על ביאת המשיח, או הכל מכוון, וצריך רק להאמין, וקשה לי עם זה. קשה לך עם ההשגחה הפרטית? קשה לי עם השיח שלעיתים נותן תחושה של אין לי אחריות למעשיי, אלא... לא, למה? הרשות נתונה, יש את הבחירה, יש את ה... נכון, ולגמרי. הכל כתוב, והרשות נתונה. בכל הפרשנים, כל הפירושים אומרים שלאדם יש אחריות למעשה, וכמו שאתה אומרת, רשות נתונה, ועדיין... לבחור בין טוב לרע. נכון, ועדיין השיח הזה בעיניי לעתים קרובות מייצר תחושה של הישענות, אולי אצלי זה עורר את זה. אוקיי, אני אקח את זה למקום האינדיבידואלי שלי, אצלי זה עורר איזושהי הרגשה של הכל מלמעלה ויהיה בסדר רק לסמוך על הקדוש ברוך הוא. וזה הוביל אותי... ואתה אומר איפה אני בתוך כל זה. זה הוביל אותי למקום עצל. כן, צריך מאוד להיזהר. בשביל זה אינדיבידואלי שלי לחלוטין. לא, זה נקודה מאוד נכונה, שצריך מאוד להיזהר מולה, שצריך מאוד לא להגיד, וואלה, יש לי חברה שהיא רוצה להתחתן. היא אמרה, מה זה משנה? בסוף הקדוש ברוך הוא ישלח לי, אני אשב בבית, תעזבו אותי בשקט, שיבוא החתן, ידפוק לי בדלת. בדיוק זה, שידוך ראוי. אז זה לא ככה. אז כן, וזה מביא אותי לעוד איזושהי נקודה, שבשנה האחרונה קיבלתי החלטה להיות יותר ויותר רציונל. כמה שפחות רגש. מהסיבה ש... למה? אני אסביר. כולם רציונליים, עד שיש כבר איזה מישהו רגיש בעולם הזה. אני יודע לראות את הערך המוסף של רגש, והערך המוסף של עומק. אבל אחרי שעברתי גמילה מאלכוהול, וחרדות, ותקופה מאוד קשה בחיים שלי, שהגיעה בגלל עומקים, אז הבנתי שיש משהו שצריך איזשהו איזון. איזון, אוקיי. ואולי אני עכשיו לוקח את זה טיפה לקיצון של הרציונל, וזה בסדר, מבחינתי אני חי עם זה בשלום. זה הרמב"ם, כדי... זה הרמב"ם, בסדר. הולך כן. קיצון לצד שני, בדיוק, כדי להגיע לאמצע. נחכה לך בסבלנות, נחכה. זה לגמרי הרמב"ם. שיש לזה המון שלילי, אני לא מצליח לכתוב כבר המון זמן, מה זה יו. ספר האחרון. היצירות שלי הן הרבה יותר רציונליות, הכתיבה שלי היא מאוד... אפילו איך לקרוא לזה, אקטואלית, אמר את זה ככה. היא מסרים רציונליים. וכחלק מזה גם קשה לי עם שיח רוחני גבוה מדי. לא כי קשה לי להכיל אותו או להבין אותו, אלא כי אני חושב שאנשים מייחסים יותר מדי חשיבות לעומק. אנשים מייחסים יותר מדי חשיבות לשיח עמוק. אתה יודע שרק בן אדם שהוא עמוק יכול להגיד משפט כזה. יכול להיות. יכול להיות. אבל אני חושב, תראי, הפילוסופיה כולה נשענת, וגם היהדות אגב, בהמון מקרים, נשענת על איזשהו רעיון שבעבר נורא התחברתי אליו, רעיון של שאלת תשובות שלא מגיעה כמיהה למצוא תשובות. זאת שאלת שאלות מבלי כמיהה למצוא תשובות. וזה נחמד וזה מהמם, כי זה גורם לאדם לחשוב ולפתח ולהגיע למקומות שהן מעבר לשיח היומיומי. אממה. כשנכנסים לזה יותר מדי ומחפשים שאלות שלעולם לא יהיה להם תשובות, זה מתסכל בשלב מסוים. זה מקום מאוד מסוכן להיכנס אליו. מאוד.
קראתי לזה בורות שירדתי אליהן בלי קורס נפלינג. זה שאלות מהחלל הפנוי, זה אין כן, מה. כן, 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 זה הביא אותי לתסכול אדיר, אדיר, אדיר. תסכול של, של תהייה עצומה ואמיתית עם עצמי, של, של האם, האם, האם הכל שקר? זאת אומרת, כל השיח, גם הדתי, גם האמוני, גם הפילוסופי, האם הוא סתם אנשים שבאו להרבה בעצם את המוח כי הם שעממים ואני ביניהם? והשיח הזה הביא אותי למקום מאוד מאוד רע. ככה, סתם בא לי, בא לי להראות, כי באותו ספר, בספר השני, שהביא אותי למקום הרע הזה, אז תיארתי ילד שצבוע בצבעים ומבוגר שקוף עם מריונטה, שהוא בעצם שולט במבוגר. והרעיון היה לומר שהילד הפנימי שולט בי ולא המבוגר הרציונל שיודע לקבל החלטות נכונות. ובספר השלישי, במאחורה שלו, ציירתי את אותו ילד ואותו מבוגר, שניהם שקופים אחד השני יד ביד, עם מקום של, של איזון. אני עוד לא שם, אבל, אבל רוצה להגיע לשם. זה השאיפה היא להגיע לשם. האמת שאני לא, כאילו, לחזור איתך לגיל 14, שהחלטת לעזוב את הבית, הסתובבת קצת ברחוב, באמת בגיל מאוד מאוד צעיר, החלטת שאתה לוקח שליטה על החיים שלך, ואתה מנהל את החיים, מה, איפה, מה ההורים אומרים בנקודה הזאת? קודם כל, אני לא יודע אם האמירה לקחת שליטה היא אמירה נכונה. להגיד בגיל 14, אני עוזב את הבית, ואני הולך לגורת. אני חושב שהיה לפזר ממני כל שליטה שהייתה בחיי. כן, ברור, ברור, כן, כן. כן, בגיל 14, שזה גם אגב שיח שהוא שיח דתי, מההורים לא קיבלו את מי שהייתי וטוב שכך. והחלטתי שאני בורח מהבית, ברחתי לירושלים והסתובבתי ברחובות, קצת כזה מישהו לרוץ איתו, אני גיטרה וכל מה שיכל לפרנס אותי, לטוב ולרע, בעיקר לרע. וככה התגלגלתי לזולה של חצרוני, וכן, כזה נוער בסיכוי. תודה. כן. אוהבים אותך. הייתי שם איזה שבוע, סתובבתי כזה ברחובות, יודעת, אני זוכר תמונה מאוד חזקה שאני נכנס לשם ורואה עשרות נערים שניכר עליהם, שהם לא לגמרי בטוח, ברור להם איפה נמצאים בעולם. ומי שהיה פעם בזולה יודע שהכל שם מלא נרות ושאהבה, ויש איזושהי אווירה מאוד רוחנית כזו. ואני זוכר שאני יושב שם, אני מרגיש שייך פתאום. ומרגיש שייך לא במקום של חיבור, אלא במקום של עיבוד. במקום של, אוקיי, לגיטימי להיות עבוד כאן. וחזרתי הביתה אחרי משהו כמו חודשיים, כשהודיעו לי שהתקבלתי לפנימייה הצבאית, ושם אני מתחיל לעבור תהליך של, אני יודע שיש בי המון עוצמות, אני צריך להבין איך אני מנתב אותם. אז לא ניתבתי ללימודים, בכלל לא למען האמת, אבל ניתבתי את זה למקום של לעשות המון המון פרויקטים גדולים ודברים שבעיניי הם מאוד משמעותיים. ובתוך כל הדבר הזה אני עובר המון, המון שינויים קיצוניים. זאת אומרת, הכיפה כבר ירדה, ואז חזרה בישיבה באור עציון, הפנימייה הצבאית, ואז אני הופך להיות מדריך בבני עקיבא, של המגורשים מגוש קטיף. ובאותה נקודת זמן אני לא אדם מודתי. זאת אומרת, אני עם כיפה על הראש, בישיבה, שומר שבת, וזהו, שם זה נגמר. לא תפילין, לא תפילות, לא כלום. לא, תפילין, כן, כזה בישיבה, אז אתה מגיע לתפילה, ולא הייתי מתפלל בתפילה, הייתי קורא ספרים, אבל אני עובר שם איזשהו תהליך חינוכי ראשון בחיי. פעם ראשונה שאני עשיתי מעולם החינוך, והסיבה גם שהגעתי לבני עקיבא והדרכתי שם, למרות שלא הייתי מחובר לדת, הייתה שזה היה סניף של מגורשים מגוש קטיף. בעצם מדובר בשני יישובים שהעתיקו אותם קומפלט לעין צורים, ושם הם ישבו אחרי הגירוש. ומדובר בילדים בגילאי 10 עד 13-14 ששורפים דגלי ישראל, שכשאני מגיע עם מדים לפעולה, הם לא מוכנים לשבת לפעולה, וברמת כללות ונעצות וזרוקים על הדברים. היה שם רגעים מאוד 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 חזקים אמוציונליים ועצובים, שקח לי המון זמן להבין, לקבל אותם, את העובדה שיש פה נער עם כיפה סרוגה על הראש, מלח הארץ, שמבחינתו מדי צהל זה דבר מוקצה. כן, גירשו אותם. כן, ועברנו המון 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 דיאלוגים עם הילדים האלה, המון. אני מדבר על שעות על גבי שעות של דיאלוגים, כדי שגם אני אוכל להבין את המקום שהם מגיעים, שבגיל מאוד צעיר בא חייל צהל עם הפאץ' הזה של דגל ישראל של הגירוש, שמפנה אותם מהבית בכוח. והמשימה שלי הייתה להחזיר אותנו למקום הזה של אמונה, בממסד, בממשל, בארץ הזו אפילו. חכה, אל תגלה לי אם הצלחת או לא. אנחנו נצא להפסקת פרסום הוצאה, ואת תספר לנו אם הצלחת או לא. תישארו איתנו, אנחנו כבר חוזרים. חזרתם אלינו, אני נמצאת כאן עם אסיף אלקיים, אז תסגור לי את הקלוז'ר הזה. אז אתה מגיע לנוער הזה שמגורש מגוש קטיף,
עם כמדים, ואיך הסוף של זה? אני רואה שמלחמה יומיומית, גם עם ההורים, גם עם המושב, הם אומרים, בוא לקראת הילדים, תבין אותם, תשחרר את זה. ואני לא מוכן לקיים את חודש הארגון עם... הם כתבו את השם שלי עם דגלים על הרצפה. בסדר, שמו דגלים על הרצפה, כתבו אסיף כדי להצפיר אותי, כי אני לא מסכים לשים דגלי ישראל על הרצפה, ועברנו שם שנה וחצי שתהליך מאוד אינטנסיבי, שבמהלכו פתאום גם אני מתקרב לדת. זאת אומרת, אנחנו עוברים שם, הם מתקרבים אליי, אני מתקרב אליהם, ולימים שאמרתי נגיעה, ותהיה לי בת זוג, והפכתי להיות אפילו סוג של קומונאו של המסוים, וציציות וזה. זה תהליך נהדר, וזה היה המפגש הראשון שלי עם עולם החינוך. וואו, שם בעצם זה התחיל. ואם אני רצה איתך קצת קדימה, דיברת מקודם על ההתמכרות לאלכוהול, מה אורות גדולים, מה היה? טוב, אז אחרי הספר הראשון שהצליח בטירוף, הפך לרב מכר תוך שבוע אחרי שהוא יצא, והיה המון רעש שבלגן, אז עזבתי הכל, אז עברתי לתל אביב, לרמת גן יותר נכון. לעשות סדנאות כתיבה והרצאות, זה היה כזו המהות. והתחלתי לרדת לעומקים, כמו שדיברנו מקודם, שכבר לא היה לי מצופים להיכנס אליהם. ואני יורד ויורד ומנסה ליצור תוכן יותר עמוק ויותר מורכב ויותר קשור ויותר טוב ויותר חדשני ויותר פילוסופי. עד שלב שבו אני מבין שמשהו לא בסדר. התקפי חרדה, נדודי שינה קיצוניים, וכמובן אני שם לב שאני לא יכול לסיים לילה בלי ללכת לבר. לשבת באיזשהו בר ולכתוב ולהשתכר ולרדת לעומקים שם ו... לבד. לבד. ואחרי ההשקה של הספר השני, קראתי לסוכנת שלי, אמרתי לה, תקשיבי, זה, אני מבין. את איפה שאני בשיא הצלחותיי כרגע, באמת הייתי במקום מאוד טוב, מילאתי הרצאות של 500 איש, 1,000 איש, הייתי במקום באמת מדהים לילד בן 25. אמרתי לה, תבטלי את כל מה שיש לי בשנה הקרובה, הכל, הכל, באופן גורף. שום סדנה, שום הרצאה, שום כלום. אני עוזב את תל אביב, אני חוזר לצפון, שכרתי איזו דירה על איזה הר, שיפצתי אותה. והסתגרתי, משהו כמו חודש. הסתגרתי חודש בבית ו... חלום. חלום. אז זה באמת היה לי נורא נכון. אני פתאום מקשיב לעצמי, פתאום מכיל את כל הפחדים והחרדות, ומדבר עם זה, על זה עם עצמי, וגם התייעצתי עם המון... אבל לא מקבל עזרה, לא זה לבד? המון גוגל, וכן התייעצתי עם אנשים שעברו את זה, וכן התייעצתי עם אנשי טיפול שעושים את זה, טלפונית כזה, או שגם נפגשתי עם חלקם לקפה. אבל זה הספיק לי. זה הספיק לי בשביל להבין שאני במקום הרבה יותר טוב. ובשם כבר החיים באמת משתנים מאותו רגע. מבחינתך זאת הייתה נקודת... לא רק מבחינתי, זה גם באופן מובהק הייתה הנקודה, כי שם בעצם גם הכרתי את בת זוגתי לשעבר, ששאלה אותי שאלה שאף אחד לא שאל אותי לפני, ואמרה לי, אתה בטוח שאתה רוצה למות בגיל 27? זה משפט שכל מה נאמר. The golden age. כן, אז גם בספרים וגם בפייסבוק, גם המעריצים היו יודעים שעשיתי בגיל 27 מתכנן למות. ככה גם דיברת על זה ב... גלוי לחלוטין בדרך זו או אחרת. גם אמרתי, אני לא מבין איך אדם כמוני, דמות כמוני, אני לא יודע מה, איך יצור כמוני הופך להיות אדם מבוגר בעולם. אני לא רואה את זה קורה. אני לא רואה את זה קורה, אני לא מבין את זה. אני לא מתחיל לדמיין את זה אפילו. ומתוך הפחד הזה של להגיע לאדם מבוגר בעולם שהוא אבוד, וזה כבר לא סקסי ומגניב, אלא זה מביך. לא רציתי לחיות, אתה חגיל 27. ואז היא הראשונה ששאלה אותי, אתה בטוח לגבי זה? הראשונה שלא הגיבה לזה בכאילו, וואה, איזה אמן מיוסר מגניב אתה. והתשובה הייתה לא. והיא אמרה לי, אתה לא רוצה להיות אבא יום אחד? אמרתי לה, כן, מורו שאני רוצה. ופתאום זה היה כפה. אז היא אמרה לי, אוקיי, ממה? מהספרים, שאתה מרוויח שקל וחצי בחודש, בקושי יש לך שכר דירה, ממה? והתחלנו לשאול את השאלה של מה אני רוצה להיות. ולראשונה שאלתי את השאלה הזו, וזו גם עצה שאני נותן המון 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 בהרצאות שלי, ואני מפמפם אותה, כשאתה חושב מה החלום שלך, אל תשאל את זה בהתאם למגבלות. זאת אומרת, אל תשאל מה... החלום הכי גדול. בדיוק, אל תשאל מה אני רוצה להיות בהתאם למה שאני יכול להיות. לא, הכי גדול. השאלה השגויה. תחשוב מה אתה רוצה להיות, תסמן את היד, ואז תהפוך את העולם בשביל להגיע. אז היעד היה פוליטיקה? היעד היה להיות מספיק חשוב כדי לקום כל בוקר ולבוש חליפה. לבוש חליפה, כן, שוקר. זה היה היעד, בצורה הכי ילדותית שיש. אז אמרת, חליפה זה פוליטיקה? לא יכולת עכשיו, חליפה זה עסקים, חליפה זה הרבה דברים. לא, עסקים זה לשרת את הכיס של עצמך. ופוליטיקה, בתפיסתי, נורא התגעגעתי לתחושה הזו. נוררת מהתפיסה הזאת שפוליטיקה היו לי שתי חוויות, בסדר? אחת מהן הייתה לחלוטין לשרת את עם ישראל ועשייה טוב, והשנייה הייתה לחלוטין בוז לעצמי ולמה שאני עושה. היה שני דברים. אבל אני נורא התגעגעתי לחוויה הזו שבצבא, שאתה קם וישן כפיות עם ארץ ישראל וחי, חיים של משמעות. אתה קם בבוקר, אתה הולך לחיילים שלך, כבר עשית משהו טוב למען עצמך ועם ישראל. ואני כבר שנים לא חוויתי את זה.
אני משרת את עצמי. בסדר, אני יכול לבד את המוח של הספרים שלי, אם אתה יודע, משהו שאני מביא לעולם, אבל בוא, אחי, אתה משרת את עצמך, מבחינת עצמך. אז זה היה חלק מהחוויה, ואז קשבתי לאמיר אוחנה, ובדרך לא דרך איכשהו, משום מה, הוא קיבל אותי לעבודה. הייתי היועץ הפרלמנטרי שלו, ו... שזה מדהים, כי לא היה לך שום ניסיון. שום ניסיון, וזה אני אומר, השאלה של מה אתה רוצה להיות, לא צריכה להיות בהתאם לאמצעים, אלא בהתאם למה שבאמת רוצה לעשות. ועבדתי מאוד קשה בשביל להתקבל על העבודה הזו. תחקרתי את הבן אדם מהיום שהוא נולד, ועד ליום שבו הוא ראיין אותי, על כל דגלה ומונותיו והאידיאולוגיות שלו. ובאתי מאוד מוכן. ודווקא בתפקיד עם אמיר אוחנה הרגשתי שאני לחלוטין משרת משהו גדול ממני, ועושה דברים נהדרים. משם זה טיפה השתנה בהמשך, לא עם אמיר, אבל כן. עם אורן חזן. כן, עם אורן חזן. שוב, גם שם למדתי, היה לי מאוד חשוב ללמוד תקשורת, ללמוד איך עושים תקשורת, ואיך מנהלים רעיונות. טוב, שם זה לקום בבוקר ומלחמה. מה זה מלחמה? זה אינטיפאדה. כן. אתה קם כל בוקר לארטילריה. אבל הייתה חוויה מעניינת עם אורן, חוויה שאני לא אשכח כנראה. בוא נדבר קצת על הזוגיות, אז באמת עד גיל 27 בחרת לא להיות בזוגיות, לא זה, ופתאום קרה. ממש ברחתי מזה. גם כשהיו לי נשים בחיים שנורא הרחתי והיו קרובות משמעותיות בחיי, כל הזמן הגדרתי, זו לא זוגיות, זה לא מחייב. נורא התעקשתי להגדיר את זה בכל רע. שזה יהיה ברור, בוודאי. כן, הייתי פסטע מלהוציא חוזה גם כתוב, תחתימי כאן שאת מבינה שזה לא זוגיות. חתנתי עם אחד כזה. כן. בסוף מגיעה אחת. בסוף מגיעה אחת, כן. אז הנחתי שהיא הגיעה, מסתבר שלא, אבל זו יותר הרגשה לגמרי. וכשהגיעה מעיין, היא באמת גרמה לי להרגיש בצורה חד משמעית, מובהקת, שאני רוצה להיות בן זוג טוב. ולהיות הבעל טוב, ופתאום גם כל מיני ערכים שרכשתי בעולם הדתי, שנורא מקדש את האישה, נכון? האישה היא הקדושה של הבית, היא היהלום שבכתר. ונורא התחברתי לגישה הזו, ופתאום הרגשתי כמה היא מדברת אליי. וזה חיבר אותי גם אחורה ליהדות, כי אף אחד אחר לא אמר לי, ככה מתנהגים מול אישה, חוץ מהרבנים שלי בישיבה. אני חושב שזה הפך אותי לבן זוג נהדר, והייתי מאוד מופתע, מאוד מופתע מכמה אני בן זוג טוב. מה קרה? הנחת היסוד שלי, אחרי, אתה יודעת, 27 שנים בעולם, זה שאני בן זוג בעייתי. אני לא יודע להיות איש של אישה אחת, ואני לא יודע לתת לה את כל עולמי, ואני לא רוצה לתת לה את כל עולמי, ואני אומר לה את זה בכל, לכל אישה בחיי, אני אומר לה בכל, אני לא רוצה שתהיה כל עולמי, אני גם לא אהיה כל עולמך, בואי, נבהיר את זה. ופתאום אתה מסתכל על אישה, ואתה אומר לה, אני לא אהיה כל עולמך, אני רוצה שתהיה כל עולמי, ומבחינתי אין שום דבר חוץ ממך. וזו תפיסה שהיה לי מאוד נעים להרגיש אותה. האמנתי שנתחתן, האמנתי שסוף לנדודים הרומנטיים הגיע, זה לא קרה. חטפת הרבה ביקורת כל העניין סביב הבאות. עדיין? אני בכניסה כאן לאולפן, הלכתי לקנות קפה, היה לי 10 מטרים, וב10 מטרים האלה עשיתי 4 סלפיס, ו4 אנשים אמרו לי, למה אתה לא מביא לילד? פה, עכשיו, אני מחוץ לאולפן. אני חי את זה בצורה קיצונית. מה אתה עונה להם? אני כועס. אני כבר לא נחמד. כששואלים אותי על ילד, אני מסתכל ואני אומר כאילו... עד איפה תיכנסו? אני פשוט לא אומר כלום, אני מסתכל והם פשוט מבינים שזה לא שאלה נכון, לא שאלה לגיטימית. אה, לטבריה! לא, זה כבר משהו שאני לא יודע להכיל אותו יותר. גם אתה יודע, עכשיו הייתה לי יום הולדת, לפני שבוע. מזל טוב. תודה. קודם כל מזל שטוב, כן? אבל בואי, 29, די, זה לא נעצר הדבר הזה. זה לא. ונורא רציתי, עכשיו שאני מפורסם, ויש לי מלא עוקבים באינסטגרם, ואני נחשב חלק מהבועה הזאת בתל אביב, אתה יודע, של כל הסלבס והברנז'ה, אני רואה איך זה נראה, ואני רואה את המסרים שהם מעבירים, ואני לא מבקר אותם חלילה, לא כן? לא. הם עושים מה שהם יודעים לעשות, כל אחד תורם עם המקום שלו. אני לא הרגשתי בנוח בזמן קורונה, כשנערים, ולקבל אלפי הודעות מנערים שכותבים לי, יש לי יום הולדת, אני לא יכול לחגוג, ואני נורא עצוב, תעשה לי סרטון. ואני תוהה עם עצמי, מה זו יום הולדת? זאת אומרת, מה אנחנו מעבירים, מה זה שאנחנו מעבירים? כי כל החברים שלי, מה שהם עושים, זה להביא שף פרטי, ומלא חברים מפורסמים, במגדלי יו, לא יודע איפה אצל חבר כל, שוב עושים איזשהו אירוע נורא מנקר עיניים, ושוב, זו לא ביקורת עליהם, ממש לא, אבל זה אולי ביקורת על התרבות הזאת, תרבות האינסטגרם, ואני לא רציתי להיות כזה, ונורא רציתי שיהיה משמעות אחרת ליום הולדת שלי. אז לקחתי איזשהו יום של נתינה, וביקרתי בירושלים שתי נערות חולות סרטן, ואחרי זה נערה עיוורת בהרצליה, ובית חולים, ועוד מחלקה, ועוד מחלקה, ואת כל זה תיעדתי, והוצאתי גם חוץ לתקשורת ולאינסטגרם, ונורא, כל מה דיברתי על זה, שיום הולדת אמורה להיות יום משמעותי.
והיה יום מדהים, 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 מדהים. זה היה יום מושלם, זה היה בדיוק שאתה שיקרה. אבל אם אתה עכשיו אמיתי ואתה מסתכל באמת, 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 כל זה שעשית את כל הדברים האלה זה מהמם, אבל הלכת ופרסמת את זה, זה היה לשם להראות שאפשר לעשות משהו אחר ביום הולדת, או שהלכת בשביל לשרת איזושהי נקודה, תראו איזה טוב אני. העובדה שתקשרתי את זה החוטה ושצולה מורידה מהענבה ומהתואר שבעשייה הזו. אממה, זה היה מחושב, זה היה ידוע, וגם דיברתי על זה, ואמרתי, אם אני לא מתעד ולא מצלם, אני עוזר לשתי הערות האלה, לילדה הזו ולכמה חבר'ה חולים בית חולים. אם אני מתעד, אני מעביר מסר לא עשרות, אלא מאות אלפי אנשים שיש לי באינסטגרם, בסדר? רק אצלי. אז ויש לי מה התקשורת דיברה. אז אני חושב שהערך המוסף פה של לתעד את זה, גובר על החיסרון שזה פחות טהור. וזה מסכים איתך, שזה נראה פחות טוב, אין ספק. אלא שבאחד מהמקומות האלה שהגעתי אליהם, בא אליי כתב, השאלה שהוא מוצא נכון לשאול אותי ביום הולדת שלי, ביום הולדת גם של עוד ילדה עיוורת שבאנו לשמח, זה מה אתה חושב על הבן זוג החדש של מעיין? וזה כל כך עצבן אותי, כי זה, כאילו, הוא הרס לי את כל החוויה של היום. כאילו, ברור שזה לא עובר לידי של האישה שכל כך אהבתי, יש בן זוג חדש. בסדר, זה ברור, אני לא מתכחש לזה ואני לא נסה להיות גיבור. חמוד. כן, זה כאב לי, עברתי איזה יומיים לא קלים עם עצמי, וגם כעסתי על עצמי שאני עובר יומיים לא קלים, כי למה? הרי אתה לא רוצה לחזור לשם, אתה בחרת לקום וללכת. מה עכשיו פתאום כואב לך? זאת אומרת, זה רגע שהוא רגע לא יפה. הרגע שזה הוא רגע שאני בז לו. ובסתי גם לעצמי באותו רגע על הרגע שזה, וכשהוא בבת שאל את השאלה הזו, אז זה גרם גם לי להיכנס למקום הזה של, אני כל כך גאה בעצמי על היום הזה, פתאום אתה מחזיר אותי לרגע שנורא הזה. כעסתי עליו, אמרתי לו שאני כועס עליו, וכל האייטמים שהיו עליי באותו יום, והיו, אני חושב, איזה 40 אייטמים בגופי תקשורת שונים, היו על אסיף התעצבנן כתב. וזה היום כזה נהדר, עם מסר כזה חיובי, וזה הסתכם לזה. וזה כאב לי. לא חלילה מגבודי, ולא חלילה על התדמית שלי, או על האגו שלי, אני לא צריך את זה. זה נטו על המסר החשוב שיכלנו כתקשורת להעביר, וגם אני תקשורת. אני גם היום תקשורת. אני יש לי ישראל היום, רשת, אני עובד בזה, אני גוף תקשורת עצמאי, אני גם מבקר את עצמי המון, כחלק מזה. אבל אפרופו זוגיות, אני חושב... פנוי? פנוי רגשית, הכוונה? פנוי רגשית לקשר, או עוד לא? אני חושב שכן. הלך עליך עכשיו, אמרת איזה זה, עכשיו אתה מקבל אלף. אני חושב שדווקא העובדה שאני, ברוך השם, מוצף, שאני מרגיש מבוקש, שאני מרגיש נחשק, עוזרת לי לא לפנות למקומות לא נכונים כדי להרגיש את התחושה הזו. אז דווקא אני מסתכל על כל ההודעות שאני מקבל ועל כל הבאז סביב הדבר הזה שנקרא אסיף, ואני אומר, ברוך השם, אני מקבל את זה בערב ואני מחבק את זה. אבל כן, אני חושב שאני לא רק פנוי, אלא בשונה מהסיף הרווק האחרון שהיה, אני באמת רוצה את זה. אני חושב שזה נכון לי, והייתה לי חוויה מאוד טובה מהזוגיות האחרונה שלי. והפקתי לקחים גם. יאללה, בעזרת השם, תגיע אחת. אמן ואמן. יהיה לך רק טוב, ובאמת ספר שלישי, עיבוד, גם מאוד מצליח. הספר השלישי, ברוך השם, הוא היה... אני כל פעם שאני אספר את זה, אני נגנב. אתה יודע, יצאתי לעולם מוכה קורונה מאח גדול. יצאתי מאח גדול לעולם עם קורונה, זה היה חוויה מטורפת. אתה פתאום יוצא לעולם שכולם בו בסגר, ויש לי ספר להוציא, ואני רואה שכל התעשייה מחכה להשיק דברים ולא מצליחה, כי יש זה. ואז אמרתי לעצמי, רגע, גם שתיגמר הקורונה, גם אם מחר יהיה חיסון, אנחנו לא נחזור להתקהלויות שוב. וגם כשנחזור, כל התעשייה וכל האנשים בעולם, בערך ישיקו סרטים, ספרים, יצירות, תיאטרון, מוזיקות, אלבומים, ואני אשאר מאחור. אז קיבלתי החלטה להשיק ספר בזמן סגר כללי, סגר מלא, בשיתוף העוקבים, כל אחד שלח לי כדי שלא מכיר קטע מהספר, והשקה דיגיטלית, והוא הפך לרב מחר, תוך 40 דקות מהרגע שהאתר עלה לאוויר. גדול. 40 דקות מהרגע שהאתר עלה לאוויר, וזה היה בשבילי בלור, מיין, זה לא קורה בישראל. ואני באמת, אני רוצה לומר אסיר תודה, אבל אני נורא משתדל לא לומר אסיר, כי זו מילה שלילית. אז אני חופשי לומר תודה. חופשי להגיד תודה. גם לאנשים שקוראים, גם לכם שאתם קוראים לי לכאן, גם לקדוש ברוך הוא שמביא אותי לכאן. איפה נראה אותך עוד 5 שנים, שאלת סיכום? אין לי מושג. אני מקווה מאוד שמחוייך איפשהו, אבל מחוייך. מילדים. מברכת אותך, עזרת השם. עוד כמה שנים? 5. אז בסדר. 5 נשמה. בסדר גמור. תודה, אסיף, תודה שבאת, באמת, נהניתי מאוד, ושיהיה בהצלחה עם הספר, ושתמשיך לכתוב עוד ממקומות טובים ולא חשוכים. אמן ואמן, זה חשוב. חול נהדר. כן. ותודה רבה גם לכם שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה טוב.